אבל אבא מאוד חלש. זה בסדר. אנחנו נבוא לפתור אותו בבוקר. לא, אני רוצה לדבר עם אבא עכשיו. כן, בוא איתי. לפני שנכנסתי לחדר של אבא, עצרתי ונשמתי נשימה עמוקה עמוקה. אבא, אתה נראה מצחיק עם המסכה הזאת. איפה תישן הלילה? צדקת? זה בסדר אבא, אני אשן בבית. בן שלי. אבל אבא, אל תדאג בגלל הריקוד מחר. אתה צודק. ריקוד לא הולך לאיבוד. ריקוד חייב. להירקד! נכון מאוד, בן שלי. קדימה. בוא נצא, קדימה. רק רגע! אבא, תהיה חזק. אני רוצה שתדע שאתה בן אדם מאוד מיוחד. קדימה, בוא נצא. קדימה, בוא נצא, אסור לאבא להתרגש, קדימה. כי אבא בכה. בבוקר כשהגעתי לבית החולים לראות את אבא, אז החנקנית נראתה מאוד עצובה. אז שאלתי אותה, קרה משהו? מה? אבא נחלש? אני מצטערת. הרופאים ניסו לעשות את הכל, אבל הלב של אבא שלך, הלב של אבא שלך בגד בו. ואני הסתכלתי על התמונה של הרקדנית ואמרתי, איזה יופי של תנועה יש לרקדנית הזאת. והסתכלתי למעלה, נדמה לי שמשהו עף. אחרי ההלוויה ניגשה אליי דפנה והיא אמרה לי שהיא יודעת שהיה לי קשה לגור לבד ולכן עדיף שאני אגור במקום אחר. אז שאלתי אותה, מקום אחר? איזה מקום אחר? מקום אחר? זה היה מוסד לילדים כמוני. זה היה מוסד לילדים כמוני. פעם אבא ואני ראינו סרט על שני חברים. אחד היה חולה מאוד. והוא אמר לחבר שלו, אני עומד למות, אבל תדע לך שאני תמיד אהיה פה איתך. והחבר שלו שאל, איך אני אדע שאת הייתי? איזה סימן יהיה לי? וכל פעם
שהכל מה שחרוף לך מהראש, תדע שאני עשיתי, ואני נמצא כאן איתך. ואז הוא מת. ויום אחד, החבר הלך בפארק, ופתאום, הכל בעף לו מהראש. והוא כל כך התרגש, ואנשים מסביב לא הבינו למה הוא מסתכל לצדדים, ולמה זה אומר לבנות, ולמה הוא בוכה. אבא, מה הסימן שלנו? אבא? אנחנו לא הספקנו מה שסימן. כי הלב שלך בגד בך הרבה לפני הזמן. יום אחד, רמי ואני הלכנו לעיר. רמי הוא המדריך של המוסד, והוא דואג לי כאן במוסד. כשהגענו לעיר והתחלנו לטייל, ראיתי שם את האישה המסתורית. האישה היפה שפעם ראיתי בטיילת. והיא שוב הסתכלה עליי, והתקרבה אליי, והיא לחשה לי. לאן נעלמת? אני מצטערת עליך. בטח אהבת אותו, לא? אני מי את? מי את? ומאיפה את מכירה את אבא שלי? פעם אני אספר לך משהו. והיא נעלמה. לא להתעכב, לבוא לפה. במוסד רמי שאל אותי. אתה מכיר את האישה הזאת שדיברה איתך? לא. הם אולי. אבל אישה מאוד מאוד. כן, היא יפהפייה. סיפרו לי שהיא השתגעה. למה? לא יודע. אומרים שהיא הפסיקה לדבר. אבל איתי דיברה. זה מה שמוזר. כבר שנים שהיא לא הוציאה מילה מהפה. אבל רמי, איתי דיברה, באמת. אני באמת שואל את עצמי למה אתה. טוב, אולי בגלל שאתה ילד כל כך מיוחד. אבא תמיד קורא לי ככה. אבא תמיד קרא לי ככה. זה בסדר. גם אני לפעמים שוכח שאמא שלי כבר איננה. ואז נכנסו לחדר שתי אנשים. לאחד היה מצלמה, ולשני היה מיקרופון. שאלתי אותם, למה הם מצלמים פה? הם מצלמים לעיתון, למוסד שלה. רונית היא הצלמת, ועמית הוא עיתונאי. מה השם שלכם? נעים מאוד, עמית שלי. מה שמך? ופתאום אני תפסתי אותו. ואני שרדתי אותו חזק. מי לך? אתה מכיר אותי, אתה לא מבין. מה אתה עושה? תפסיק! מה אתה עושה? מה יש לך? למה עשית את זה? למה שרדת אותו? שאסור להעליב אנשים. זה לא יפה. מי העליב אותך? מה קרה לך? אף פעם לא הרמת יד על מישהו. נכון. ועכשיו אני כבר לא מפחד מכם. מה שעשית זה מעשה כל כך חמור, אולי נאלץ להביא אותך למוסד אחר. לא, זה לא יקרה שוב. בפעם הבאה אני אקח ישיבה קפקא. מספיק, די. העונש שלך שבשבוע הקרוב לא תשמע מוזיקה. תביא אליי כל בסדר שלך. לא, זה לא.
שתנוח בוא אליי פרפר נחמד, שבת לי על כף היד, שתנוח איתך. אחרי שבועיים, רמי בא אליי והחזיר לי את הקסטה. די, מספיק. נגמר העונש. בוא נתן. כשהגענו לסף, שאלתי את רמי, למה השער הזה תמיד נעול? כי אסור לצאת מכאן. מה? וזהו? לא קורה יותר כלום אף פעם? למה אתה שואל? אתה רוצה לצאת מהמוסד? אני עוד פוחד, אבל אני יכול? מי יודע, אם תוכיח שאתה יכול לעבוד ולהיות עצמאי, אז אולי. היו כבר כמה שיצאו. ואיך אני אדע שאני מוכן? ושזה הזמן המתאים? אל תדאג. כשזה יקרה, אתה תרגיש. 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 כשזה יקרה אתה תרגיש. אבל אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב, אבל אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. אבל אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. אבל אני רוצה לחזור אליי, למצוא אותך שם איתי, במקור שלי אני טוב גמור, אבא, ושם אני מאמין בעצמי. יונתי בחגבי הסלע, שמיעיני
צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. זה נפלא מה שאמרת, נרקד מעצמו. יש ריקודים שחייבים להירקד. ריקוד לא הולך לאיבוד, ריקוד חייב להירקד. כמו בשרים שנמצאים בסלע, והבשר רק משחרר אותם. כמו שירים של מישהו בא, ופותח להם שער, שעופו מהכלום. כמו שצריך להתקדם, הוא לא הולך לאיבוד. אני באמת מאמין שזה ככה. לפעמים הם נמצאים בגוף הרבה זמן, ובסוף הם נרקלים מעצמם. לפעמים משנים בגוף אפילו שנים, ולפעמים משחררים ממנו. תודה לך על היקר שלי, תודה לך על הכל, תודה. וסליחה, אדוני, סליחה שלא יצא לי להגיד לך את זה לפני. אבא, עכשיו אני אומר לך את זה. דבר ראשון, תודה לכולכם שלכם. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד גם למורה שלנו, יצחק.